אם אני אספר לך. לך קוראים? ארד, מנחם ארד. כן, מה אנחנו רואים בתמונה מנחם? מעשה ידיי להתפאר בירדן מסילת הרכבת שסיימה את תפקידה, כפי שרואים. איך עשית את זה? עם מזלף. מה זה מזלף? זו פצצה שמונחת מתחת להליקופטר, והוא מניח אותה על המסילה. איזה הליקופטר השתמשת? ב-L-205. איזה טייסת? 124. וואו. אז הנה תמונה במוזיאון, עם מעשה ידיך להתפאר בימי מלחמת ההתשה. תודה רבה. זה היה חביות.